שלום, אני גל שוקרון, בת 42, בעלת המותג בוטה. לפני שנה בערך מצאתי, דפדפתי בגיליון הזה של טיימאוט רמאללה. התעמקתי מאוד מאוד בתוך כל הכתבות, ואחת הכתבות שהייתה שם הייתה על מעצבות אופנה ורוקמות פלסטיניות. תפס לי את העין, כי היה שם איזשהו משהו שהיה נראה כמו איזה כתב סתרים. וגיליתי שלכל אחד יש את ה... לכל מוטיב יש משמעות, והם רקמו אותם בצורה כזו שהיא אחידה לכל עיר ועיר. זאת אומרת, לכל עיר פלסטינאית היה את מערכת המוטיבים שלה, כך שאם הם נפגשו, יכולת לדעת בדיוק מאיפה כל אחת מגיעה. מישהי שנגיד רצתה תינוקת, בת, אז רקמה בובה בגב השמלה. מישהי שרצתה עושר, שפע, רקמה שעורה. צורה של שעורה, והכל בקטן ובנסתר. ואני תהיתי ואמרתי, רגע, אני אישה 2018, מודרנית, מה אני מאחלת לעצמי היום? וגיליתי שזה אותו דבר בדיוק. ואמרתי, הנה, זאת הקולקציה שלי. הקולקציה שלי היא קולקציית ברכות, משאלות. בריאות זה לב, אהבה זה זוגיונים, ופרנסה זה מפתח. וזו ברכה שהולכת איתך, הולכת איתך לאן שאת צועדת. וחיפשתי מקום הכי קרוב להשראה שלי, של כל הפרויקט, של כל הקולקציה הזאת של ברקה. ופתאום התחלתי לחפש ולשמוע, וחבר, שהוא גם כן מתחום הנעליים, אמר לי, למה שלא תייצרי בחברון? אמרתי לו, בינגו, לא משנה כלום, זה זה. אחרי שיגמר הקמפיין, החלום שלי זה מפעל כזה שהוא רק נשים, שלצידו מרכז הכשרה של, שבו הם יכולות ללמוד עברית ואנגלית, וכללים בסיסיים בכלכלה, ומרכז הכשרה של עולם הנעליים. ואני מאוד מאמינה שכשאישה מתפרנסת בכבוד, בעצמה היא יכולה להביא הביתה את ה... החינוך הטוב, את הבריאות הטובה, ובמקום שנאה אהבה. כשכל אלה מתקיימים, בעיניי הטרור נכנס פחות הביתה. יש יותר, פחות בורות. וזה המפתח. זה המפתח. אני חושבת שרק היכרות אישית, אחד על אחד, לבוא אלינו, אתם, אנחנו נבוא אליכם. כוס קפה, זאת הדרך שבה הכרתי פלסטינים מדהימים, בני אדם, חמים, אנושיים, שרק צמאים לשיתוף פעולה, ועושים שלום דרך מסחר, תעשייה, גם בלי כותרות. אז יצירה משותפת, זאת הדרך. אני אשמח שתיכנסו אליי לעמוד. חפשו את הפרויקט שלי שיחבר אותנו ואתכם. בוטה שוז, מוזמנים להיכנס בפייסבוק.